אין לך אותו גלות? לא, יש לי. יאללה, איך זה? מה למדת באוניברסיטה? מדעי התנהגות. וואו! צלגוב עדיין פה? באמת עדיין פה? יש לו עדיין שיער ארוך? וקרחת? שזה פרדוקס. באמת על זה. צלגוב הגיע וחכה. נו מה? טוב, אז שאלה... אתה רוצה שהם ישאלו שאלה? לא, נתנו לי תפקיד, אני חייב. מי הבן אדם הראשון שאתה משמיע לו את השירים שכתבת? אתה יודע אם אני שם לך, קצת דומה לשלומי שבן. נכון? נכון, השבוע אמרו לי את זה. למי אני משמיע? זה תלוי. אני משמיע את זה למישהו שאני יודע שלא משנה מה הוא יגיד לי שזה טוב. כי דוגרי הבן אדם הראשון שאתה משמיע לו הוא... כאילו אם מישהו אומר לך, עושה פרצוף כל דבר שמעורר לך את הביטחון, אתה זורק את השיר. אז לא אימא שלי למשל. קניתי משקפיים חדשות, הייתי בערוץ 2 באיזו תוכנית איזוטרית, ואימא שלי מתקשרת אליי אחרי זה, נורא מכוער משקפיים שקנית. היא לא הבן אדם. לא, היא נורא מוזרה אימא שלי, כי אני אוהב אותה, היא אוהבת אותי, אבל גם היה פעם שבחרו בי, היה בפנאי פלוס 50 היפים והנכונים. והגעתי מקום 32. וואו! אגב, אריק ברמן לא היה ברשימה. אבל אימא שלי, ידעתי את זה לפני, והתקשרתי לה ואמרתי לה, אימא, את לא תאמיני, אני ברשימת ה50 היפים והנכונים של פנאי פלוס. היא אומרת לי, אתה בטח בנכונים. עכשיו זה נשמע כאילו לא אמיתי, אבל זה אמיתי. כאילו הכל בסדר, זה עובר הלאה. מדעי התנהגות. וואו! כאילו אימא, פשוט דיברתי על אימא. אימא! איך היה ללמוד עם מלא בנות? איך, מה היה? וואי, תודה. לא שומע. איך היה ללמוד עם מלא בנות במדעי ההתנהגות? כי גם הוא עושה את זה. דוגרי זה שווה, כאילו, זה היה המלצה של אבא שלי. אבא שלי אמר לי, אם אתה בחורה חכמה, אתה הולך ללמוד פיזיקה. אם אתה בחור חכם, אתה הולך ללמוד מדעי התנהגות. אחי הקטן למשל, שהוא היה בכיתה ד' או משהו, או ה', מתי שמתחיל הבגרות המינית, אבא שלי שכנע אותו, כאילו היה צופים, וכולם היו בנות.